הכל אחר. להאזין לרדיו אחרת. רומה, רציתי לשאול אותך, תגידי, את היית שם בפנים, בדה וויס, השתפשפת עם גדולי התעשייה, אפשר לומר, איך זה מרגיש להיות חלק מדבר כל כך גדול? האמת שזה מדהים, אתה לומד על עצמך המון, ואתה מרגיש, אתה יודע, אתה מרגיש שזה יום כזה מיוחד, כאילו אתה בר מזל, זכית בזה. אנחנו מקודם שמענו קולות מהשטח של אנשים שנשאלו לגבי הריאליטי. הרוב מעדיפים שכבר לא תהיה עוד תוכנית מוזיקה. מה את חושבת גרם לזה? מה את חושבת? את היית רוצה? בקשר, כאילו, אם אני הייתי רוצה שם של ריאליטי? לא, אם יהיה עוד תוכנית שירה בסגנון ריאליטי. ברור. טוב, זה אהבתך. אבל למה את חושבת שאנשים מעשו בזה? אני חושבת שאנשים קצת מיצו את הקטע הזה. מיצו את הז'אנר הזה, את אומרת. אבל תגידי, גם את חושבת ככה? את חושבת שזה באמת מאוס? מצד אחד את באמת רוצה עוד תוכנית מוזיקה, אבל זה מאוס לטענתך? אני חושבת שזה קצת יצר בלבול. כן. ברמה שאחותי הגדולה עלה ושאלה אותי, תגידי באיזה תוכנית השתתפת? נתון מפתיע, אין ספק. אני לפני התוכנית התלבטתי במה מסתובב. תגידי רומה, את הגעת לחצי הגמר, שזה מקום שהוא מאוד מכובד לאנשים שהם יוצאי ריאליטי מוזיקלי, ואת יצאת רגע לפני הסוף. אני רוצה שתשמעי רגע קטע קצר, שבו שופטי אקס פקטור אומרים מה קורה לטענתם כשמסתיימת התוכנית עבור המתמודדים. בואו נשמע אותו רגע. הרייטינג של התוכנית היה אמנם גבוה, אבל כוכב אמיתי לא צמח ממנה. או בעצם מאף אחד מתחרויות השירה של השנים האחרונות. יש מין תחושה כזאת שכאילו יוצאים מהתוכנית וזה צריך לקרות תוך 5 דקות. זה לא בכך נכון. התוכניות האלה נותנות לך מקפצה מטורפת, אתה בפריים טיים, כל המדינה מכירה אותך. שמפה אתה רק נופל למטה, ואז אתה מתחיל לעלות שוב בחזרה, בעבודה קשה, ובעצם בלהתפקס על מה אתה רוצה בכלל. אני אומרת לך, רק בודדים מצליחים לחזור לפסגה. יש סיבה לזה, זה לא כזה פשוט. רומה, את שומעת אותנו? כן, כן. יופי, מצוין. אז מהקטע עכשיו ששמענו, שמענו את שירי מימון, שופטת אקס פקטור וגם עברי לידר, מדברים ככה על מה שקורה אחרי התוכנית, ואני רגע מצטטת את הדברים של שירי, במידה וככה לא שמעת, זה רק בודדים מצליחים לחזור לפסגה, יש סיבה לזה. מה הסיבה לדעתך, רומה? אני חושבת לדעתי, המון אנשים שחוו ריאליטי, אני חושב שרק הם באמת יכולים לתת את הראייה שלהם בנוגע לזה, ואני חושבת שגם שופטים, כאילו אני מאוד מכבדת אותם, מאוד מעריכה, אבל אני חושבת שגם הם אפילו לא כל כך יודעים, אולי שירים המון כן, כי היא כן חוותה את זה, אבל לא חושבת שעברי לידר יכול באמת להגיד מה מרגיש כוכב ריאליטי אחרי שהוא יוצא ממנו. כן. תשמעי, יש הרבה חבר'ה שמגיעים לריאליטי ומבינים שהפרסום לא בשבילם. מבינים שכנראה זה לא המקום שלהם ושהם רוצים לעשות דברים אחרים שהם לא קשורים בלתת מעצמך את כל מה שאתה. את אומרת, הם מקבלים את זה, יש איזושהי מין סוג של קבלה כזו. כן, כי אתה ברגע שאתה נכנס לעולם הזה של הפרסום, אז אתה מאבד המון מהפרטיות שלך, ממה שאתה. ואתה כזה נותן את עצמך במתנה לאנשים שלא בהכרח בא לך לתת. אוקיי, אז זה נשמע ככה גם אפילו קצת כבד מה שאת אומרת, אבל נשמע שאת יודעת על מה את מדברת, אז אנחנו ככה נצטרך ככה לקצר בזמן, מפאת חוסר הזמן שיש לנו. אני רק רוצה לעניין את המאזינים שלנו, שלמי שעוד לא שמע או לא יודע, ממש בימים אלו את מתכוננת למופע חדש וראשון שלך, שיעלה ב-16 לשני בתיאטרון הקובייה בתל אביב, אז שיהיה לך הרבה מזל טוב והמון המון בהצלחה.